סיפור של 70 שנה, חגיגו הבוקר 8 ניצולי שואה בר ובת מצווה. אנחנו נגיד שלום לחתן בר המצווה מועדקה ליבר, וגם... תסתכלי שם. גם לכלה, הנה. מועדקה, תסתכלו אלינו, הכל בסדר. קודם כל, בואו תספרו לנו איך היה לכם היום בבוקר. אני לא שומע טוב. ספרו לנו איך היה היום בבוקר. חגגתם בר מצווה, בת מצווה, באיחור של 70 שנה. נכון. היה טקס מאוד מרגש. ואני את החוויה בעולם לא חוויתי, כי כשפרצה מלחמה הייתי בן 9. כן. ואז עוד לא היה טקס, זאת אומרת שהגעתי למצוות. נו, וכאשר הגעתי להיות בן 13, לא היה מי שיעשה את הטקס. כן. אז פה בעמותה עשו לנו את הטקס, והיה מאוד מרגש. ואתם נשואים, נכון? התחתנתם כן. אחרי המלחמה, נכון? שנת 58. 58 זה כבר היה בישראל? כן, הכרנו עוד מבית יתומים בלובלין, אבל היינו ילדים. יש לנו תמונה שלך מבית היתומים עם... אנחנו במקביל גם רואים את הטקס, הנה אתה עמוד. את הטקס של הבר מצווה, הנה התמונה מבית היתומים, נכון? בלובלין, בית הילדים. בלובלין, בית הילדים. אני שם, אבל קשה לי. שם הכרתם בעצם. גם מוטקי שם ישנו. הוא היה חבר של החיים. אני נמצא אחרי המנהלת. כן. הוא היה שובב, היה חבר עם החיילים הרוסים, איפה תופסים את הגרמנים, את הססמן, היה חוזר מבסוט. אסתי, בואי תספרי לנו על הבוקר בשבילך, על הטקס היום בבוקר, בו גם את חגגת בת מצווה. אנשים זה כרגיל, כעזר כנגדו. לא היה לנו תפקיד מסוים, לא תפילים ולא תפילות, אבל היינו נוכחים והסתכלנו איך... הילדים המגודלים האלה חווים את הטקס. כמובן שזה מתוך שמחה, שהיטלר רצה את ההפך לי, ואנחנו עשינו לו הכל שהוא יהיה באדמה ואנחנו חיים עם הילדים, עם כל עם ישראל. ספרו לי על תקופת המלחמה. איפה הייתם בתקופת המלחמה באירופה? אתם רוצים לשמוע על תקופת המלחמה? לא היינו יחד. אוקיי. מודקה. אני נולדתי בעיר. כן. די גדולה, עכשיו זה אוקראינה. העיר קוראים לה לוצק. אוקיי. ושהגרמנים נכנסו ב-41, כן. אספו את היהודים לגטו. כן. בפרוור של היהודים, ושם אספו את הגטו. ובגטו מאוד מאוד היה קשה. לא אוכל, לא שתייה, ואנשים מתו ברחוב ממחלות, מכל מיני דברים. ובגטו היו יודרת, איזו משטרה יהודית. כן. היות והיה קשה מאוד בעיר, בגטו, אז ההורים אספו תכשיטים, שילמו ליודרת, ואז יוציא אותנו מהעיר לעיירה של אמא שלי, שזה בערך 40 קילומטר מהעיר. ושם שהיינו קרוב לשמונה חדשים בתוך העיירה, שם לא הגיעו גרמנים עוד. אחרי כשמונה חדשים, עקפו את כל העיירה, וזו העיירה שמסביב יש יערות. אספו אותנו שם, ובקרחת היער עמידו את כולם. הגרמנים. הגרמנים. כן, כן. אז הגיעו גרמנים. כבר הגיעו גרמנים. וגם כן. אוקראינים. כן. ובקרחת היער עמדו, ואנחנו כבר ידענו שהולכים לחיסול. בן כמה היית אז? אז אני כבר... בן 9 הייתי. 9, אוקיי. ואני מחזיק את היד של אמא שלי, כן, זה קשה. קשה נורא. והיא אומרת לי ביידיש, תנסה לברוח, אולי תנצל, ותספר מה היה. זה המילים האחרונות של אמא שלי. ועודות לה, ניצלתי, כי אני ברחתי מהמקום, והיה שם השמדה, היה חיסול. ואז אני השארתי בודד בעולם. בודד בעולם, ואין איפה להיות. אז ביער הסתובבתי שם. ביער אכלתי רק פירות יער. היית לבד, ילד בן 9 ביער. לבד ביער, ילד בן 9. לפעמים פגשתי פרטיזנים, אבל הם לא רצו לקחת ילד שיהיה להם נטל. אז נשארתי לבד. אבל היה צריך לאכול משהו. ושם הקברים בנויים כמו באירופה, בית מבית רחוק אחד מהשני. כן.
אז אני מתגנב לתוך בית כזה, והיה שם עורבות לסוסים ולבהמות, ואני התגנבתי שם בפנים לקבל, זאת אומרת לקחת אוכל, באתי לדיר של חזירים. ואכלתי את האוכל שלהם, ישנתי שם, פיזרתי קש, ושכבתי שם עם החזירים. עד ש... לא לקראת סוף המלחמה, חזרתי ליער, ואני מרחוק רואה מדורה. רגע, כמה שנים התקופה הזאת נמשכת שאתה עובר? שלוש שנים. שלוש שנים אתה לבד ככה עובר מ... לא לבד, אני פגשתי גם יהודים, פרטיזנים. אבל אתה לא, אין לך שום מקום שאתה קבוע, שאתה נמצא במקום קבע. אין קבוע, אתה נאבק כל יום לשרוד, ואתה משנה מקומות. אתה לא יכול, אתה לא יודע מי יגלה אותך, מי ידבר בכלל. ובמצב הזה אתה יודע מה עם בני המשפחה שלך? אתה יודע אם הם חיים או לא? לא, זה חיסול, היה אקציה האחרונה. ידעת שכולם ירצחו. זו הייתה אקציה האחרונה שחיסול. קודם הם חיסלו בערים, ואחרי זה הגיעו לפריפריה. ואז באו אוקראינים והגרמנים. ואני מסתובב ביער מיואש. ואני רואה מרחוק מדורה. כן. אז אני ניגש למדורה, והגויים הופתעו, מאיפה פה מגיע ילד? התחילו לשאול אותי כל מיני שאלות, ואני כבר נמאס לי, הייתי מיואש. ואמרתי להם, אני יהודי, ואני נשארתי בלי הורים, ואם אתם יכולים לעזור לי. אז הם אומרים לי, תראה, אנחנו פה חוטפים את העצים, בשביל לעשות מחנה לשבויים, אז מהעמודים עושים גידור ובשביל שבויים רוסיים. אם אתה רוצה לנסוע איתנו, אנחנו נכניס אותך בין היהודים, שם רק עבדו בעלי מקצוע. היה בעיר מקום שהם ריכזו רק בעלי מקצוע, ילדים אסור להיות שם, וגידרו אותה, זה היה גימנזיה יהודית. טוב, אמרתי בסדר. אני מגיע בערב שמה, והם הזהיר אותי, תראה, ילדים אסור שמה שיהיו, אם אתה תשתדל להיכנס ביניהם, שמובילים אותם חזרה מעבודה, אבל תשתדל לא להתגלות, בין הרגליים תלך. נכנסתי, והוביל אותנו בערב למחנה, איפה ששהו בעלי מקצוע. באתי לשמה, אז היה שם עוד ילד אחד, והעלו אותנו על עלייה, על הבוידם. ושם היה חציר, ושכבנו שם על החציר. כעבור חודשיים, אני שומע צעקות, יריות, וחיסלו את המחנה. ואני נשארתי על הבוידם עם הילד. נו, עכשיו, איך בורחים מפה? זה את המגודר מסביב, ויש שלב קטן, שהוא נכנס אור משם. אבל מה עשינו? אני מבין אוקראינית, אז עלה אוקראיני אחד, והוא רואה שפה שכבו אנשים על החציר, היה מעודק. אז הוא צועק לשני, תביא קלשון. הוא הביא קלשון, והתחילו, אני תפסתי פינה אחת, והילד השני פינה שנייה, ושכבנו שם. היה חושך, לא ידענו מתי. העיקרים עלו, התחילו עם הקלשון, להרים את הקש כלפי מעלה, אבל לפינות. במקום מהפינות, לקחו מהאמצע לפינות. והם מדברים ביניהם, אז ידעתי ככה, אם הם אומרים הולכים ללכות בוקר, אז זה בוקר. לצהריים, ידעתי לצהריים. עד שהגעתי לערב. אנחנו שכבים שם, לא יודעים, יום, ערב, חושך. מותקי, פשוט הזמן שלנו מתחיל ממש להתקרב לסוף. אני רוצה רק לדעת איך בסוף ניצלת, איך שרדת את המלחמה, איך הגעת... תן לי רק לגמור את שתי מילים. שתי מילים, בבקשה. באו זה, ופתאום בבוקר אני רואה, באים גרמנים עם הקסדות, עם ה... צלב קרס. עם ה... לא צלב קרס, הגולגלות. אוקיי. אסס. אסס, אוקיי. הם עלו למעלה, כמובן לא מצאו אותנו, ובערב קמתי, הלכתי לחפש אותו מהפינות, תפסתי אותו, הוא לא מדבר בכלל. חשבתי בן אדם נחנק. אני אומר, זה מוטל, זה מוטל, קום. טוב, קם, ישבנו, ומה לעשות עכשיו? צריך לצאת מפה. אז היה שם שנאפ, אני הייתי שמאלי בבית, נתתי מכה, קפצנו
ברחנו החוצה. הלאה, מה רצית לדעת? יפה מאוד. במשפט, מצטער כי פשוט הסיפור של מוטל היה כל כך מרתק. את גם היית במלחמה, נכון? והצלחת לברוח. איך את עברת את המלחמה הזאת, לצערי, ממש בקצרה? בכמה מילים. ממש אני מצטער. שבת בבוקר הם ידעו שהיהודים בבתים. כן. באו מוקדם מאות עם מסעיות, ואבא שלי הבחין, העיר אותנו לברוח, להתפזר. וכך עשינו. בבוקר מוקדם היה רפל, התפזרנו בין הבתים. את אבא גילו והרגו באותה שבת. שזה היה ערב שמחת תורה גם, כי אני, הדוד אמר לי את התאריך, ואני חוגגת את יום הזיכרון. כן. לאן לברוח לא היה, אחותי החזיקה אותי גדולה ממני, והיא אומרת הבית שלה, לא מצאו שם בבית אף אחד, הדליקו, שרפו. אני לא זוכרת כלום מאותו רגע, כמו שפה קורה. כן. זה, שמעתי עיריות, שמעתי, ראיתי שריפה, ורציתי לבכות, אבל היא אמרה, הם יבואו, יארגו אותנו, אז נחנקתי, ודי. ורק למוחרת התעוררתי ביער. לא יודעת, עד היום אני לא יכולה לדעת מה קרה איתי, כי היא לא שרדה, מניה שאחותי. כן. והיום, אסתי, לצערי, אנחנו צריכים לסיים, אבל היום אתם פה בישראל, ויש לכם שלושה ילדים ושישה נכדים, והקמתם בית יפה בישראל. וגם סוף סוף הצלחתם לסגור מעגל ולחגוג בר מצווה. הנקמה שלנו זה שהקמנו משפחות, גידלנו ילדים ונולדו נכדים. יפה מאוד. וזה הנקמה בצורר הנאצי שרצה להשמיד העם היהודי. בהחלט. עכשיו תהי לי עוד משפט ואני אגומר. כן. אני רוצה לפנות לדור הצעיר. כן. שלא ישתמט מהצבא, שישרת את המדינה, כי לו לנו אז היה צבא, אולי לא הייתה שואה, בגלל זה שלא היה מולדת ולא היה צבא. לכן אני פונה אליהם, שישמרו למדינה. יפה, דיברתם אותי. מוטקה ואסתי ליבר, תודה רבה שסיפרתם לנו את הסיפור המרגש שלכם. אנחנו נהיה עם נטע ביום אחר לצערי, זה היה פשוט...